אחר צהריים נעים לכולם. האמת היא, אמנון, אם אתה היית שולח לנו את הרשימה הזאת מראש, אז היית חוסך לי את הצורך להכין הרצאה, ואני פשוט הייתי עונה על השאלות, והייתי מדברת 3 שעות, והכל היה בעל מקומו בשלום. זה שלא שומעים אותי זה נדיר, בדרך כלל אומרים, דברי בשקט. אני, אם תרשה לי, אני רק רוצה להתייחס להערה האחרונה שלך, להבחנות, מה שאתה קראת, תורת מעמדות פוליטית-אתנית, ואז אני אגיע לנושא שלי. כי כמו שאתם תראו, בנושא שלי, בניגוד לציפיות, אין לי שום מצגת ואני לא מביאה מספרים בכלל. אבל אני כן רוצה להתייחס לאלמנט הזה, מה שאנחנו רואים שה... אמירה של קלינטון לגבי הציבור של העולים מברית המועצות לשעבר היא לא נכונה סטטיסטית. היא לא נכונה סטטיסטית בעיקר אם עושים חלוקה דורית. האנשים שהגיעו ארצה בשנות חייהם הראשונות, הייתי אומרת, עד אמצע גיל התיכון ועברו סוציאליזציה פוליטית בתוך מערכת החינוך הישראלית ובצבא אחר כך וכולי, למרות שהם לכאורה תחת הקטגוריה של עולים מברית המועצות, הם דומים כמעט אחד לאחד לשווי הגיל שלהם, שווי המעמד שלהם, שווי ההכנסה שלהם ושווי ההשכלה שלהם שאינם ילידי ברית המועצות. זאת אומרת, אנחנו רואים את הפקטור הרוסי, לפחות בהיבט הזה, שזה היבט שאני בודקת, הולך ומתפוגג בציבוריות הישראלית. צעירים הרוסים שעברו את כל החניכה שלהם כאן, הם מתנהגים לפי הפרמטרים האחרים שאנחנו מכירים בעניין של גיבוש עמדות פוליטיות, ולכן האמירה הזאת היא כן הייתה נכונה לפני 15-20 שנה, היא לא נכונה היום. בכלל, סך הכל, הבידול שאנחנו מוצאים הוא בידול על בסיסים לחלוטין שונים מאשר בידול על בסיס מוצא, ולכן עם כל החיבה שלנו שיש לנו לקלינטון כנשיא לשעבר, כסוציולוג, הוא לא היה עובר את המבחן באמפיריקה לפחות. אני רוצה לגשת לנושא שהתבקשתי לדבר עליו, 20 שנה לתהליך אוסלו, הצלחה או כישלון, ואני רוצה לגשת לזה הפעם מנקודה קצת אחרת משאנחנו רגילים. אגב, יש לי תחושה חזקה של דז'ה וו, כי ישמנו בדיוק באולם הזה מטעם מרכז שטיינמץ 10 שנים אחרי אוסלו. אז יכול להיות שאנחנו נהיה כאן בעוד 10 שנים, כולנו קצת פחות צעירים ויפים, אבל יש דבר אחד שכן אני רוצה להביא לתשומת לבכם, שלמרות שעכשיו השעה לא טובה לתת הרצאות כי כולם עייפים, אני הייתי רוצה להרחיב את זה ולומר שאחת הבעיות של כל השאלה שאנחנו דנים בה של אוסלו זה העייפות הציבורית מהדיון הזה. והעייפות הציבורית מהדיון הזה לא שייכת לשאלה כמה הוא קריטי באמת. אתם יודעים, לפעמים אנחנו עייפים גם ברגעים קריטיים בחיים שלנו, ואז אנחנו פועלים לא בהכרח נכון. ואם הייתי צריכה לתת כותרת כללית לעניין הזה, הייתי אומרת, זה העייפות בישראל מהדיון בשאלה הזאת. התוצאה של זה היא הרסנית. התוצאה של זה היא הרסנית כי, וכאן זה המספר היחיד שאני כן אתן לכם, בסקר שעשינו במדד השלום, שהוא אמנם הפסיק להיות במרכז תמי שטיינמץ, שם אנחנו גדלנו, הוא ממשיך לרוץ, אנחנו מצאנו בסקר של אפריל, נתנו רשימה של 7 נושאים שהוצגו בפני הנשאלים וביקשנו מהם לדרג אותם מבחינת החשיבות שהם מייחסים להם מבחינת האינטנסיביות של הטיפול הממשלתי בהם. זאת אומרת, מה הם חושבים הממשלה צריכה לטפל, הממשלה החדשה צריכה לטפל בעתיד הנראה לעין. מתוך 7 מקומות העניין הישראלי-פלסטיני הגיע למקום החמישי. זאת אומרת, 2 מלמטה. לפניו עמדו פערים חברתיים כלכליים, הנושא האיראני, הפערים בתקציב והסדר והאלימות ברחובות. זאת אומרת, יש שינוי מאוד מאוד משמעותי, זה לא פעם ראשונה שמצאנו את זה, אנחנו בכלל מוצאים שינוי מאוד גדול בסדר העדיפויות האזרחי, שאני כאן לא באה להצדיק אותו או לשלול אותו מבחינה אובייקטיבית, אני אומרת, זה המצב. עכשיו, כשזה המצב, אנחנו מדברים על דעת קהל כגורם כל כך משמעותי, שכאן אני מסכימה עם אמנון, כל כך משמעותי באפשרות ליישם הסכם שלום, לא שאני חושבת שדעת קהל זה הגורם היחיד, אני חושבת שלמנהיגות יש תפקיד מאוד מאוד חשוב, אבל אם יש לנו דעת קהל שהיא שמה את זה בסדר עדיפויות נמוך והיא עייפה ממנו, יש לזה שני כיוונים, כיוון אחד
אומר שזה רע מאוד, כי אז אי אפשר להגיע למקום של מי שרוצה להגיע להסכם. הצד השני, שציבור עייף ומנומנם לפעמים כן מאפשר התחלה של איזשהו מהלך היסטורי יותר חזק, כי לפעמים מהלך היסטורי צריך זמן כדי לתפוס מומנטום, ואם הציבור קצת מנומנם בהתחלה אפשר להתקדם, ואז כבר להגיע בשלבים שיש איזה שהם הישגים, ויש סיכוי יותר טוב אז לגייס את דעת הקהל. זאת אומרת, אני לא, בתור מי שזה התחום שלי, אני לא יכולה לומר שדעת קהל מנומנמת זה בהכרח ערובה לזה שהעניין קבור ואין אפשרות להתקדם. זה כאן, זה משהו הייתי אומרת, שיש פה, יש פה מורכבות בדברים האלה. אבל אני רוצה להציע לכם איזושהי גישה קצת אחרת. ברור שבימים האחרונים הנושא הפך להיות מאוד חם. אז א', הוא הפך להיות חם כי הם שמעו שהמרכז הולך לעשות על זה כינוס. אבל מעבר לזה, אנחנו רואים תופעות בדרג הפוליטי דווקא, לא בדרג האזרחי. אמרתי לכם שבדרג האזרחי יש עייפות ברמות שונות. אנחנו רואים פתאום התייחסות, כמויות של התייחסות לכל הנושא של הסכסוך והפתרון שלו אפשרי. כמובן שזה גם שייך לביקור של אובמה ולביקורים של קרי עכשיו. אבל שמענו פתאום את שר האוצר מתבטא בנושא, ברעיון שלו בניו יורק טיימס על הנושא הזה. אנחנו שמענו את דני דנון מדבר על מה עמדת הממשלה, למרות שאיש לא שמו לדבר בשם הממשלה. אנחנו שמענו על שר הביטחון בוגי אלון דיבר על יוזמת השלום כספין, והשיא כמובן היה המטאפורה הכירורגית של השר בנט על הרסיס בישבן. זאת אומרת, אנחנו, יש מעין ריבוי של התבטאויות בתקופה מאוד קצרה, אחרי תקופה מאוד ארוכה שלא שמענו כמעט התייחסויות לנושא הזה, ואני לא בטוחה שזה אומר על איזושהי תפנית מהותית במידת האינטנסיביות של בעיסוק. כמובן שיש כיסוי תקשורתי מאוד רציני של האמירות האלה, גם בעיקר כשהן קצת פיקנטיות, ואז יוצר איזו תחושה שאולי משהו קורה. אני לא חושבת שכרגע יש לנו אינדיקציות לזה שמשהו קורה. אני חוזרת ואני אומרת, זה שאני אומרת שאני חושבת שלא קורה איזשהו משהו, באמת איזשהו שינוי מעמקים, זה לא אומר שאני חושבת שזה נכון, אני רק נותנת כאן את רמת האינדיקציה. ואני אומרת, בואו ניגש לנושא מכיוון קצת אחר. כשאנחנו אומרים תהליך אוסלו, למה אנחנו מתכוונים? זה ממש לא מובן מאליו. יש אפשרות להתייחס לזה כאל מקטע, או המקטע הראשון במערכת היחסים, או בשיג ושיח הישראלי-פלסטיני. והייתי אומרת שזה נגיד 92 או 93 עד 96. יש כאלה שימתחו את זה, את הפאזה הראשונה, עד 2000. עם ועידת קמפ דיוויד, שאנחנו יודעים כולם על התוצאות שלה, ופרוץ האינטיפאדה הראשונה. ברור שמאז ואילך זה כבר לא נכנס באופן טבעי תחת אותה כותרת של תהליך אוסלו, בין השאר כי כבר שמענו אז גם ממנהיגים וגם מציבור שאוסלו מת. זאת אומרת, השאלה מתי אנחנו מתייחסים? או שאנחנו אומרים אוסלו, זה כל מכלול המסע ומתן מהרגע שהוא התחיל עד עצם היום הזה. והתשובה שלי לגבי השאלה של הצלחה או כישלון היא תהיה שונה קצת בשני המקרים בפרמטר, ואני חוזרת, בפרמטר של דעת הקהל. כי דעת הקהל בשתי התקופות האלה איננה מתנהגת באותו כיוון או באותו מובן. אני הייתי אומרת, ואני בטוחה שזה לחלק מכם יישמע קצת מוזר, שהחלק הראשון, אם אני מתייחסת לתקופה הקצרה, הוא היה יותר כישלון, ואני תכף אסביר למה. דעת הקהל לא עברה בתקופה הזאת את ההתמרה או את השינוי הטקטוני שהייתי אומרת שהוא היה דרוש כדי שזה יבשיל באותה תקופה לכדי תמיכה מסיבית בהסכם שיושג על ידי הממשלה. א', לא היה מספיק זמן. דברים כאלה לוקחים המון זמן. המון זמן תמורות כאלה, על הרקע של האינדוקטרינציה ועל הרקע של המבנים הפוליטיים ועל הרקע של התובנות שהיו אז מאוד מרכזיות, זה היה זמן קצר מדי בכדי שדעת הקהל תוכל לעשות את התזוזה הגדולה שציפינו בה. וגם הייתי אומרת שבאותה תקופה לא הייתה מספיק מודעות ברמת ההנהגה לצורך
לטייב את דעת הקהל בכיוון. זאת אומרת, הקונספט שיוצג כאן, שדעת הקהל זה דבר מאוד מאוד מרכזי כדי להגיע ליישום של הסכם שלום, גם אם הוא נחתם, לא היה מרכזי בחשיבה של ההנהגה הפוליטית של אותה תקופה. אז הם לא עשו מה שהם היו צריכים לעשות, אולי בנסיבות שבהם גם ככה היה מאוד קשה לעשות את הדבר הזה. זאת אומרת, כאן היו שני דברים שקרו. לעומת זאת, בטווח הארוך, שמאז ועד היום, למרות שאין לנו הסכם, אני הייתי אומרת שדעת הקהל עשתה מהלך מאוד מאוד מסיבי, שחלק מהנושאים, וכאן כן צוינו, שהיו אך ורק נחלתם של השמאל, חלחלו בצורה מאוד משמעותית לשיח של המרכז וגם לשיח של הימין הרך, הייתי אומרת. זאת אומרת, למעשה במובנים רבים, למרות שרוב הציבור היום, ואם אתם תסתכלו במספרים שלנו באתר של המדד, ששוב אני לא רוצה להתחיל להיכנס למספרים, התודעה למשל של הזכות הפלסטינית למדינה היא הרבה יותר חזקה היום משהייתה אי פעם בעבר. זאת אומרת, זה תהליך של חלחול לציבורים שזה לא היה שם. זאת אומרת, אם היום מתחיל איזשהו בואו נפנטז, נרשה לעצמנו איזה פנטזיה בשעה המנומנמת הזאת של אחר הצהריים, נגיד מאיזושהי סיבה מתחיל תהליך שעומדים מאחוריו אנשים שנתפסים על ידי הציבור כסוכנים נכונים לתזוזה אסטרטגית כזאת, דעת הקהל יש לה הרבה יותר אפשרות לקלוט את המסר, למרות ששוב אני לא רוצה להתכחש לתופעות מאוד חמורות של טשטוש הקו הירוק למשל במפה הקוגניטיבית. היום אתם מבקשים מאנשים לצייר את הקו הירוק, אין להם מושג איפה זה, באמת אין להם מושג. אנחנו עושים ניסיונות כאלה, אומרים לאנשים גם לא כל כך צעירים, א' חלק גדול מהאוכלוסייה הישראלית בכלל הרלוונטית לדיון הזה נולד אחרי 67 כבר, וכשאתם מבקשים מהם לצייר את הקו הירוק, פשוט אין לזה שום דמיון לאיפה הקו הירוק, הוא נעלם בצורה מאוד משמעותית, חוץ מאשר אצל אנשים שמאוד פעילים בתחום הזה. יותר מזה, אנחנו לפעמים שואלים, האם לדערכתך המקומות האלה והאלה הם בישראל של תוך הקו הירוק או מחוץ לקו הירוק? אין להם מושג. למשל מיתר שנמצאת היטב בתוך הקו הירוק, היא נשמעת להם כמו שם של התנחלות אסלי, ואז הם אומרים לך שזה שם. לעומת זאת שערי תקווה נשמע להם דומה לגני תקווה, ואז הם אומרים להם שזה כאן. אין בכלל תפיסה טריטוריאלית של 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 חלוקת של חלוקת הארץ, וזה זה סיטואציה לחלוטין שונה. מעבר לזה, בצורה פרדוקסלית, למעט מי שגר מעבר לקו הירוק, אין לו שיג ושיח יומיומי עם פלסטינים בכלל. שבתקופה שלפני אוסלו אנשים עבדו כאן, אנשים באו, חזרו מעזה, נכנסו, גרו בתל אביב, היו בירושלים. היום בגלל כל מה שקרה בעקבות האירועים השונים, הפלסטינים זה דבר שלגבי אנשים רבים זה מין יצור מדומיין שמעולם הם לא החליפו איתו, איתו מילה. על כל הצדדים של זה, על הצד של הפחד ועל הצד של של הידידות. יש פה איזשהו שינוי בכלל בקונספט של מה עומדים עליו. אני רוצה להגיד, אבל מה זה הערכה של הצלחה או כישלון? זה שאלה קצת, הייתי אומרת, קצת בנאלית וקצת מסובכת. הדבר הראשון, אם אין לנו פרספקטיבה היסטורית, אז קשה לנו מאוד לענות על השאלה הזאת. 20 שנה זה לא פרספקטיבה היסטורית. עכשיו, ידוע הסיפור הלא נכון על צ'ון לי, שכאשר הוא ביקר ניקסון בסין, הוא שאל אותו מה דעתו על המאומות בצרפת. עכשיו, התרגום הוא לא נכון, ומכאן הטעות. חושבים שהוא שאל אותו על המהפכה הצרפתית, ואז הוא אמר, it's too early. אני לא יודעת איך אומרים את זה בסינית. ואז הוא אומר, תראו את החכם של המזרח הרחוק הזה, תפיסת הזמן שלהם היא לגמרי אחרת, והמהפכה הצרפתית, הוא לא יכול לענות עליה ב-1971, אז תדעו לכם שהייתה שם טעות תרגום. כששאלו אותו על 1971, הוא ענה על המהומות בפריז ב-1968. שלוש שנים אחורנית לא הייתה לו פרספקטיבה היסטורית, אוקיי? זה יפה, אבל אני חייבת להעמיד דברים על דיוקם. אז אין לנו עדיין פרספקטיבה היסטורית טובה כדי להגיד האם הוא הצלחה או כישלון. אנחנו יכולים להגיד מה כרגע בהתאם מה היו המטרות. כרגע לא הושג הסכם שלום, אז אפשר להגיד זה כישלון. אני אומרת, למשל בנושא של דעת קהל, זה לא כישלון כזה קולוסלי כמו שרוצים להגיד את זה. וגם השאלה, מאיזה בחינה זה הצלחה או כישלון? חברתית, כלכלית, פוליטית?
כישלון או הצלחה מצד מי שרצה לשנות את המצב או מי שרצה לקבע את המצב. מבחינת מי שרצה לקבע את המצב, מה שקרה עם תהליך האוצלו זה הצלחה פנומנלית. אז אני רוצה להציע לכם איזושהי גישה קצת אחרת. אני רוצה להתייחס לכל הנושא של אוסלו בתור מותג. עכשיו, מותג זה דבר שונה לגמרי ממצרך. למה? מה זה בעצם מותג? מותג הוא הבטחה, הוא הרעיון הגדול, הוא הכוח המניע, אסטרטגיה והציפייה כובשת למקום בקבע, במוחו של הצרכן, בדבר מוצר, שירות, פירמה, שאותם הוא אוהב, ולדעתו יש, לו, יש בהם תועלת שהיא בלתי ניתנת להשגה אצל מותגים אחרים. עכשיו, הבטחה של אוסלו הייתה, ולמעשה הינה עדיין על ידי מי שמחזיק ממנו, שזה שלום. הבעיה, נכון? אמרו, אוסלו יביא שלום, זה היה הרעיון הבסיסי. וכאן קבור הכלב. כי הבעיה שבציבור הישראלי, היהודי, אני מאוד רוצה להבחין כאן, אנחנו אומרים את זה חלופי, יש לנו הישראלי היהודי והישראלי הערבי, וזה לא אותו דבר בהקשר הזה. כי ההשפעה על קבוצת הרוב, ההשפעה על קבוצת המיעוט, הפתרון הזה, הוא ישפיע בצורה לגמרי אחרת, והתפלגות העמדות היא לחלוטין שונה. אז בציבור היהודי, שהוא קבוצת הרוב לצורך העניין, מה שהוא רצה, המצרך שהוא רצה, הוא לא שלום. המצרך שהוא רצה זה ביטחון. והביטחון הוא זה שהתנה מלכתחילה את ההתייחסות של הציבור הישראלי היהודי לכל מה שהוצג בפניו מאותו רגע ואילך. כאשר התחושה הייתה שיש פגיעה בביטחון בגלל ההליכה לכיוון של המצרך שהוא לא היה בטופ פריוריטי והוא השלום, ברור שהאפקטיביות של המצרך הזה הייתה, ההבטחה שלה לא הייתה הבטחה של מה שרצו, כן? אם אני לא צריכה קורקינט, כן? ואומרים לי, מנסים למכור לי קורקינט בעוד שאני כרגע צריכה אופניים, או אם תרצו מיקסר, אני רוצה לקחת את זה בכלל למקומות אחרים. המותג הזה לא ידבר אליי בכלל, בגלל שההבטחה שלו זה לא מה שאני צריכה. עכשיו, לכל מותג אנחנו אומרים, יש כל מיני דברים. קודם כל, יש לו תכונות. איך המותג הזה נתפס, מה התכונות המהותניות שלו? אז הדבר הראשון, שהתכונה שאפיינה את תהליך אוסלו בראשית דרכו, הייתה איזושהי מידה של היסוס. היסוס של מי שרצה למכור לי, הסוכן שלי שרצה למכור לי אצלי, בעצמו היה מאוסס. אתם זוכרים את שפת הגוף של רבין בזמן החתימה? הוא לא עמד שם אחורנית ולחץ את היד מתוך תחושה שהוא מוכר, שהוא משוכנע שהוא מוכר לי משהו נכון. זה כמו סוחר מכוניות שכשהוא מספר לי כמה המכונית שאני הולכת לקנות טובה, מסתכל לכיוון אחר. אני לא תהיה לי, לא תהיה לי תחושה טובה עם המותג הזה. השני זה התועלת, וכאן אני כבר דיברתי, התועלת העיקרית במונחים של הציבור, זה של ביטחון ושלום מגיע במקום אחר, ולכן כשאני קונה מרצדס ואומרים לי, את תהיה יותר בטוחה בתוך המכונית הזאת, אם ביטחון מה שאני רוצה, זה יהיה הדבר שאליו אני אלך. הנקודה השנייה, השלישית, זה ערכים. לכל מותג יש ערך, הוא משקף איזשהו ערך, והצרכן צריך לזהות את הערך הזה. למרבה הצער, הצליחו בעיקר מי שהתנגדו לתהליך, לתייג את הערכים של תהליך אוסלו כערכים של שמאל. עכשיו אני רוצה להזכיר לכם, ב-90, תחילת שנות ה-90, השמאל כבר היה מבחינה אלקטורלית ומבחינת הקישור שלו לאליטות הישנות וכל הכיוון הזה שאני לא רוצה עכשיו לבזבז את הזמן שכבר אין לי, אבל הוא תויג כשייך לאיזשהו מחנה פוליטי מסוים שבאותה תקופה נמצא בסיטואציה של ירידה. אז האמירה שהערכים, מי שהצליח לעשות את זה, לעשות את הקישור בין ערכים ובין התהליך, ולא להגיד זה טוב לאינטרס הלאומי, אלא זה משקף ערכים של קבוצה מאוד מסוימת, גרמה לזה שהצרכנים התייחסו לזה בצורה מאוד מאוד סקפטית. גם תרבות, אנחנו לפני 10 שנים ישב פה דני ברטל והסביר לנו שאנחנו חיים בתרבות של סכסוך מתמשך, תרבות של קונפליקט, אוקיי? לתרבות כזאת, להכניס את הערך של שלום כערך מאוד מרכזי, זה דבר מאוד מאוד קשה, ולא הייתה שם
השקעה מספיק גדולה, וגם לא היה זמן לעשות את זה. עכשיו, יש כאלה שיגידו שזה גרוע מכך, שאנחנו לא בתרבות של קונפליקט, שאנחנו בתרבות של צבאיות, של מיליטריזם, אם תרצו, מדברים על מנטליות של מדינת קסרטין, לתוך דבר כזה להכניס, לשנות את סדר העדיפויות ולהכניס את השלום מעל הביטחון, זה דבר שהוא היה כמעט בלתי אפשרי בסדרי הגודל האלה. והנושא הנוסף הוא הנושא של האישיות, כן? אז נכון שהאישיות שהייתה יותר מזוהה בשעתו עם התהליך הזה הייתה האישיות של רבין, אבל מאחרונית הייתה האישיות של פרס, שבאותה תקופה מבחינה זאת לא היה שייך לפסטיבל של עכשיו, הוא לא היה מסוג המוכרים שהקונים היו מעוניינים לקחת ממנו. ויש גם את השאלה של המשתמש, מי המשתמש? אז המשתמש במותג, וזה הדבר האחרון שיש למותג, שאלה למי זה טוב, אוקיי? עכשיו, בברור יש ציבור ניכר בתוך הציבוריות הישראלית יהודית, וזה כל מי שמחובר עם הפרויקט של ההתנחלויות, שמבחינתו הערך, התהליך הזה היה אנטי שימושי, לא רק לא רצוי, הוא היה לו תג מחיר מאוד מאוד גבוה, ולכן באותה תקופה זה לא עבר כמו שצריך. מה אני אומרת לסיום, כי אני יכולה להמשיך עוד הרבה, אבל הזמן שלי מסתיים, כשאני רואה אותו יושב שם ומתחיל לשחק בניירות, אז זה כבר מכניס אותי ללחץ. אני אגיד לכם איפה אני רואה איזשהו שמץ של אופטימיות. לא כל כך הרבה אני רואה אופטימיות אם אני תומכת בתהליך, אבל כרגע אני מדברת כאשת מקצוע, לא מתוך מי שבא מתוך איזושהי אמירה, למרות שאני לא מתביישת להגיד אמירות פוליטיות במקומות כאלה. כל העיסוק שלנו כאן הוא עיסוק פוליטי, ואף אחד לא יגיד לי שזה לא ככה. אבל אני אומרת, אם זה מותג, אז מה אני יודעת על מותגים? אני רוצה לקחת את זה מעולם אחר. אתם זוכרים את השוקולד פרה אדומה? אתם זוכרים שהייתה תקופה לפני 7-8 שנים שזה היה השוקולד הכי, סלחו לי, זבלה, כמו שאומרים הילדים שלי, שאף אחד לא נגע בזה? לקחו משרד יחסי ציבור טוב, בנו את המותג הזה מההתחלה. יש פרה אדומה עם פצפוצים, ויש פרה אדומה עם כזה, ויש פרה אדומה עם כזה, והמותג של פרה אדומה חזר בענק לתודעת הצריכה. חיברו את זה לעידן התום של הציבוריות הישראלית, והגעגוע לפשטות וכו'. היה שם אשף גדול במיתוג. ואני אומרת, אם נתייחס לאוסלו כמותג, מעבר לבעיות המהותיות, והיה והם ייפטרו, היכולת למכור את זה לדעת הקהל, מה שהיא צריכה זה לעשות מה שאומרים ריפקג'ינג. זאת אומרת, אם הבעיות באמת המהותיות שמטרידות ייפטרו, השאלה של האם אפשר יהיה להביא לשם את הקהל, מהתפיסה הזאת, לדעתי כאן יש לי איזושהי נקודה קלה של אופטימיות. אני מודה לכם.